כיצד מחשבים את מזונות הילדים? מזונות ילדים הם סכומי הכסף שעוברים בין ההורים הגרושים עבור הוצאות הילדים. מה אומר החוק לגבי תשלום המזונות? החוק לא קובע את הסכומים, אלא רק שקיימת חובה של ההורים לשלם את הוצאות הילדים. ומה בית המשפט קובע? באופן עקרוני, בית המשפט קובע שעד שהילדים בני 6, האבא משלם את ההוצאות שלהם. וכשהילדים מעל גיל 6, הוצאות הילדים משולמים על ידי שני ההורים. האם יש הבדל בחישוב ההוצאות בין בית משפט אזרחי לבית הדין הדתי? בהחלט, קיימים הבדלים משמעותיים באופן חישוב מזונות הילדים. חישוב מזונות הילדים הוא תהליך שמושפע ממספר גורמים כגון: מה הצרכים של הילדים? מה הגיל של הילדים? מה ההוצאות שמשלמים ההורים עבור הילדים? מה פער ההכנסות של ההורים? ומה זמני השהות של הילדים עם כל אחד מההורים? כל משפחה זה עולם אחר, למרות שישנם כללים בסיסיים שמהם גוזרים השופטים את החלטותיהם. אך עדיין לא ניתן לדעת בוודאות מה יפסוק בית המשפט. היתרון בגישור גירושים, שניתן להגיע להסכמות שיתאימו בצורה מדויקת לצרכים של הילדים ושל ההורים.